שלום לכולם, אני יאלי מערוץ יאלי וגל, וגל נמצא בשירותים. הוא כרגע חזר. היי גל. היי. אז כל פעם אנחנו נעשה משהו אחר במחשב, והיום החלטנו לעשות במיינקראפט. היי, אני גל. כן. טוב, נעשה משהו בלי מודים. עכשיו נכנסים. אני אראה לכם היום איך בונים בית במצב הישרדות, שכאילו הוא הכי חסכוני במקום והכל. שנייה, בטח עכשיו אתם לא רואים. רוצה להגיד לי משהו. אז אוקיי, היום הערוץ שלנו הוא בעצם ערוץ שכל פעם אחד מהילדים ילמד משהו אחר. היום תור יאלי, הוא היום ילמד אתכם על מיינקראפט, שאותו הבא אני אלמד משהו אחר. אני רק פותח עכשיו עולם ביצירתי, כאילו קריאייטיב, כדי שאני אוכל רק להראות. זה יהיה סרטון הדרכה קצר מאוד. רק שנייה, הוא טוען את העולם. למה? הוא מנסה לגנוב לי את האוזניות, תתעלמו. יאלי! אוקיי, חזרנו, הייתה לנו תקלה טכנית. כן, אז לא משנה, אתם באיזושהי סביבה. בכל עץ שיש לידכם. למשל, אני אשתמש בזה, כי נגיד שזה היה העץ שיש לידי. אז אתם לוקחים את זה, את זה, את זה, ואת זה, ואת זה. אלה החומרים שאתם צריכים. עכשיו, בית הכי קל. 5 על 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. מה אתה עושה? כלום. 2, 3. כאילו פיצה ככה. אוקיי, זה המקום שיש לכם פה בפנים. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. אוקיי. עכשיו את הרצפה כולה אתם עושים בעצים. זה לא בית מפואר ויפה, אבל זה ללילה ראשון, להישרדות. אוקיי, אתם עושים ככה, את השניים האלה משאירים פתוח. מכסים את הרצפה שמלמטה ואת כל מה שמקיף את זה, ככה. שמים פה תיבה גדולה. פה אתם שמים קראפטינג טייבל, או איך שאני אוהב לקרוא לזה, וורקבנץ' ותנור, וכאן שמים את זה. עכשיו אתם מרימים את הגובה, ככה. אוקיי, יש לי טיפה לגים, תסלחו לי על זה. אז ככה. צורה כזאת, ועושים פה, שמים כמה לפידים, ושמים פה תקרה. מי? ככה. וזהו, זה הבית הקטן שלכם. הם לא פה. אז יאללה ביי. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky.